ממשיכים בליקוטי מורן חלק א', תורה ובית, עוד בית. הלאה, ואם יקשה לך? ואם יקשה לך, הלא תכף כשלומד הלמדן החידוש של הצדיק, היה לו לחזור בתשובה. ואיך מניח התורה שבעל פה את הלמדן וילך וירשתו? כן, זו שאלה רצינית. רבי נחמן אומר, אם יקשה לך, אם תהיה לך קושייה, הלא, תכף כשלומד הלמדן החידוש של הצדיק, היה לו לחזור בתשובה. כשהלמדן לומד את התורה של הצדיק, זה צריך להחזיר אותו בתשובה. ואיך מניח התורה שבעל פה את הלמדן ללך ברשתו? איך יכול להיות שבן אדם גם יכול ללמוד תורה וגם להישאר רשע? וכמו שבן אדם אומר, אם השיטה, נגיד אני אומר למישהו עצה, ואז הוא אומר לי, אם השיטה שלך עובדת, אז איך יכול להיות שזה לא עוזר לי? אותו שאלה. אם מה שאתה אומר לי זה האמת, אז איך יכול להיות שאני לא מבין את זה? אם הוא בטוח שהוא חייב להבין את האמת, הוא רק אומר, איך אני לא מבין את זה. אבל בוא נסנד את זה טוב. הוא אומר, אם אתה כל כך חכם וכל כך טוב, אז למה זה לא עובד? כאילו, הלא, תכף כשלומד הלמדן, כשהבן אדם לומד את החידוש של הצדיק, כשאתה קורא את הספר, היה לו לחזור בתשובה. אם זה כל כך טוב וחכם, וזה 100% הצלחה. אז היה צריך להחזיר אותי בתשובה תוך שנייה, איך אני עדיין, איך יש לי עדיין בעיות. ואיך מניח התורה שבעל פה את הלמדן ברשתו? איך יכול להיות שאני גם יכול לקרוא את הספר, וגם שזה עדיין משאיר אותי? איך זה מאפשר לי להיות רשע אם עדיין קראתי את הספר? תשובה על זה. תשובה על זה, והגד יעקב לרחל כי... הבנתם? עכשיו, באנלוגיה הפנימית יותר, בן אדם אומר, אם המציאות כל כך טובה, איך יכול להיות שרע לי? זאת אותה שאלה. כאילו, אם הכל הגיוני, איך יכול להיות שאני לא מבין? זה בדיוק אותה שאלה. ואם אלוהים כל כך חכם, אז איך יכול להיות שאני לא מבין מה הוא עושה? אם הוא כל כך חכם, אז למה אני לא מבין אותו? כאילו בקטע של למה הוא לא מצליח להסביר לי את עצמו? ואם הוא רק טוב, למה, נגיד, אם הוא רק טוב, אז איך זה שאני רואה גם רע? עכשיו בוא נלך על הקטע שרבי נחמן מפמפם פה, שהצדיק הוא רק צדיק. רבי נחמן פה מנסה להגן על העמדה שאומרת שהצדיק הוא רק צדיק. שהמציאות היא רק טובה, שאלוהים הוא רק טוב. רק טוב, לא רק רע, לא גם רע, רק טוב. אז רבי נחמן אומר... הקטע שייך מאחד לשניים. נכון. אבל רבי נחמן אומר, אבל זה לבוש הזה, רבי נחמן אומר, איך אתה אומר שהמציאות היא רק טובה? אם היא רק טובה, איך זה שאני חי ורע לי? אוקיי, תשובה על זה. מה התשובה? תשובה על זה, והגד יעקב לרחל כי אחי... רגע, רק תסתכלו שזו אותו שאלה. כשהבן אדם אומר, אם המציאות טובה, איך רע לי? זה בדיוק כמו לשאול, אם הספר הזה טוב, איך אני חושב שהוא טיפשה? או אם זה כל כך חכם, איך זה לא עוזר לי? זה בדיוק אותו, זה כאילו רק לבוש אחר של אותו דבר. תשובה על זה, מה התשובה? ויגד יעקב לרחל כי אחי אבי הוא וכי בן רבקה הוא פירוש בשעה שהגיד הצדיק התורה שבעל פה הגיד אותה בבחינות צדיקים ילכו בם ופושעים יקשלו בם וזה כי אחי אבי הוא ברמאות בבחינת פושעים יקשלו בם כי בן רבקה הוא כשרה וזה בחינת צדיקים ילכו בם יפה ולא עוד ולא עוד ואתה רץ ותגד לאביה, היינו זאת הבחינה של ופושעים יקשלו בם. בא לו בנקל יותר, כמו שאבו חכמנו זיכרונה לברכה, אני חוכמה שכנתי עורמה. כי כשאדם לומד תורה נכנס בו ארמוניות. וזה ואתה רץ, כאדם שרץ במהירות ובנקל, ותגד לאביה שהתורה היא מגדת להלמדן ארמוניות. להביאה שהמוריות בה בנקל מרות אותה לאדם. להביאה שהמוריות בה בנקל מרות אותה לאדם, כי הקדושה צריך סיוע מלאלה, כמו שאמרו, הבא להתאר מסייעים לו. אבל ההורמיות פותחים... אבל ההורמיות פותחים, יש לו פתחים הרבה, ובא לו בנקל. יפה. עכשיו, רק תראו איזה יופי, שרבי נחמן מנסה להסביר לך תהליך פנימי, באמצעות הסבר תהליך חיצוני. הוא מסביר לך, הוא בעצם רוצה להסביר לך, אם הכל טוב איך זה שאתה חושב שיש רע, הוא מסביר לך את זה באמצעות זה שהוא מסביר לך משהו אחר. הוא אומר לך, אם הספר הזה כל כך חכם, איך זה שאני לא, זה לא מחזיר אותי בתשובה מיד. ובאמצעות שהוא מסביר את התהליך הזה, הוא בעצם מלביש לך ספר של תהליך פנימי יותר. עכשיו, מה רבי נחמן נותן את התשובה? מה הוא אומר? ויגד יעקב לרחל, כי אחי אבי הוא, וכי בן רבקה הוא. אז בתנך מסופר שכשיעקב דיבר עם רחל, אז הוא אמר לה, תודעת, אני אח של אבא שלך, ואני הבן של רבקה. עכשיו, אז מה המשמעות הדרש של הדבר? אחי אביה, אז מה זאת אומרת אני אחי אביה? אז אומרים ככה, וכי בן רבקה הוא, מבינים, יעקב היה הבן של רבקה. אבל כשיעקב אומר לרחל שהוא אח של אבא שלה,
הוא לא היה אח של אבא שלה. מה זה יעקב אמר לרחל שהוא אח של אבא שלה? עכשיו, בתורה, עוד פעם, בתורה, אני אמרה לכם רק איך נבנה רעיון. בתורה מסופר, יעקב פגש את רחל, אמר לה, תקשיבי, את יודעת, אני קרוא משפחה שלך, אני אח של אבא שלך, בבן של רבקה. עכשיו, אומרים, איך יכול להיות? הרי הוא היה בן של רבקה, הוא לא היה אח של אבא שלה. אז אומרים, תראה, הבן של רבקה זה כפשוטו. אבל כשהוא אמר לה, תדעי לך, אני אח של אבא שלך, הוא בעצם מתכוון להגיד, תדעי לך, אני נוכל כמוהו. אחי אביה... אחי גדול. כתוב, אחי אביה הוא ברמאות. אומר לה, תדעי לה, אני אח של אבא שלך. כמה שאבא שלך רמאי, אני אח שלו. אני כמוהו, ברמאות. קומינטו. זה פירוש. זאת אומרת שקודם כל חכמים פרשו, שכשיעקב אמר לרחל, אני אח של אבא שלך, הוא התכוון להגיד לה, אני אח שלו ברמאות. כמו שהוא רמאי, גם אני יודע לרמות. עכשיו, מה רבי נחמן הוציא מזה עוד היבט? רבי נחמן עכשיו הוסיף היבט על היבט. כאילו, תראו, קודם כל את הסיפור. עליו הביאו פירוש שאחי אבי הזה ברמאות, שזה ברמאות. עכשיו רבי נחמן מפרש את זה יותר פנימה. שיעקב אומר לרחל, תדעי לך, אני גם אח של אבא שלך וגם הבן של רבקה. אני אחי אביה ברמאות ואני הבן של רבקה. זאת אומרת, רבקה הכוונה, פירושו, אני הבן של רבקה הצדיקה, ואחי אביה זה בעצם הרשע. מה זה בעצם אומר ומה המשמעות של הדבר? כי אחי אביה זה לבן. בן רבקה זה צדיקה, זה רבקה הצדיקה. אז מה משמעות הדבר? עכשיו, ומה רבי נחמן מלביש את זה עוד פנימיות, עוד הסתרה, כאילו עוד פנימה? רבי נחמן אומר, יעקב, שזה כאילו הצדיק, אומר לרחל, כאילו אומר ללמדן, אומר לו, תקשיב, אני גם אח של אבא שלך וגם הבן של רבקה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה הוא אומר לו? את שהגיד, בשעה שהגיד הצדיק התורה שבעל פה, כשהצדיק אמר לך את הדיבורים, כשהוא דיבר איתך, הוא אמר אותה, בבחינת צדיקים הלכו בה ופושעים יכשלו בה. כשצדיק אומר לך משהו, הוא לא מדבר בצורה אבסולוטית, ולכן אתה גם יכול, צדיקים הלכו בה, הצדיק מוצא איך להתקדם, אבל הפושעים יכשלו בה. כאילו הפושעים עכשיו אומרים שזה דפק להם את החיים, והצדיקים אומרים זה עזר לנו, אבל אותו דבר בדיוק. שניהם קראו את הספר להיות אלוהי. אחד אומר, מה עכשיו שקראתי אותו החיים שנדפקו, אחד אומר, מה שקראתי אותו החיים שהסתדרו, איך יכול להיות? אז התשובה היא כזאת, צדיקים הלכו בה, ופושעים יכשלו בה. השאלה היא, מי אתה? אתה הצדיק או הפושע? עכשיו, עכשיו, מה האמת? האמת היא שכולם בהתחלה הם פושעים, ואחר כך הם צדיקים. כאילו גם הצדיק, עד שהוא נהיה צדיק, הוא גם היה פושע. הוא קודם היה צדיק, קודם הוא היה פושע, סתם, קודם הוא היה צדיק. אחר כך הוא חשב שהוא פושע. אז כפושע הוא חשב שהוא נכשל, ואז הוא גילה שהוא לא נכשל, ואז הוא נהיה צדיק. אפשר לסלום את זה איך שרוצים. בכל מקרה, מה שרבי נחמן בעצם אומר, זה שכשצדיק אומר דיבור, הוא אומר אותו עם שם החיים ושם המוות. תכף הוא יביא את זה. ולכן, ואיך זה בעצם עונה לשאלה, כי מה את... ורגע, ורבי נחמן מוסיף פה עוד דבר, ולא עוד, ואתה רוצה ותגיד לאביה. רבי נחמן אומר, כשיעקב דיבר עם רחל, אז הוא אמר לה, אני אח של אבא שלך ובן רבקה, ואז כתוב, ואתה רוצה ותגיד לאביה, שרחל ישר רצה וסיפרה לאבא שלה שהיא פגשה את יעקב. רבי נחמן מפרש את זה בדרש, ואתה רוצה לתגד לאביה, מה הכוונה? הכוונה היא שלאביה זה ותרוץ. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך הרבה יותר קל להבין את הפירוש השגוי מאשר להבין את הפירוש הנכון. כאילו, יש שם חיים ושם המוות, אבל הרבה יותר סיכוי שתבין את שם המוות לפני שתבין את שם החיים. מה רציתי להגיד? אני רוצה להגיד, מהבחנה מסוימת בקשר לרבקה שהיא צדיקה, היא לא בדיוק צדיקה, אני רואה בצורה... לא, בסיפור אתה נכי. לא, בסיפור, בסיפור. אתה, לפי מה שאתה נסביר, הוא מסביר לה שאם אני דומה לאבא שלך ברמאות, אבל הוא נשען על זה שהוא בא ממישהי שלימדה אותו רמאות, שהיא נקראת רבקה. הוא לא אמר שהיא לימדה אותו, זה גם נכון. אבל אם אתה רואה את רבקה, היא נתנה לו פן מסוים לרמות את אח שלו, את אבא שלו, כדי שיברך אותו. אז יכול להיות ששמעו על זה בסביבה, אז הוא אומר לו, אני הבן של רבקה, שאני כבר לימדה אותי את הפוזה, שדומה לאבא שלה. ברמאות שגם עושה, אני אומר לו, אז לא לבסך הכל. אתה בעצם אומר שזה לא הכי אביה ברמאות ורבקה זה, זאת אומרת, גם רבקה הייתה... גם רבנית, כן. אתה אומר, הרמאות שלה אפילו מתועדת בתנך. אפילו עוד לפני הסיפור. עוד לפני שהגיע ל... כן, הרמאות שלה זה באמת לפני. איפה שאולי זה לפני. לפני, כן. טוב, בכל מקרה, רבי נחמן אומר כזה דבר, הבחינה של ופושעים יכשלו בם, בא לו בנקל יותר. רבי נחמן אומר, כשאתה לומד ספר של צדיק,
יותר קל לך להבין את הפירוש השגוי מאשר להבין את הפירוש הנכון. ולמה? כי אתה מבין לפי, לפי מי שאתה. כי יש יותר שקרים מאמת? לא, כי אתה מבין לפי מה שאתה. כשאתה הולך למראה, אתה קודם כל רואה את עצמך, אחר כך אתה רואה את מה שהיא רצתה שתראה. כאילו, כשאתה לומד ספר, אתה בעצם מבין אותו דרך הראש שלך. אז אם הראש שלך ישר, אז אתה ישר מבין מה רצו. אם הראש עקום, אז אתה אומר, הספר עקום, הרצפה עקומה, זה לא הרצפה עקומה, זה אתה רגליים שלך עקומות. אוקיי, ואם יקשה, רגע, זה מה עכשיו, ואיך זה ענה לשאלה? אז מה הייתה השאלה? הלא, תכף, כשלומד ללמדן החידוש של הצדיק, היה לו לחזור בתשובה. בן אדם אומר, אם השיטה שלך, אני נגיד אומר, בן אדם תצמד לאמת, תצמד לאמת. זאת אומרת, אם השיטה הזאת הייתה טובה, אז איך זה שעדיין רע לי ואני נצמד לאמת? אפילו נהיה לי יותר רע שאני נצמד לאמת. תשובה, בעצה הזאת שאומרת תצמד לאמת, יש שם חיים ושם המוות. כי כשאני אומר לך תצמד לאמת, אני בעצם מתכוון תצמד למוחלט, ואז אתה לא צריך לצמד לשום דבר. ואז אם הבנת את זה פעם אחת, אין שום בעיה. אבל מאחר שהמוח שלך הוא קצת בעייתי, אתה לא מבין מה מסבירים לך, גם שמסבירים לך, ולכן אתה מפרש את זה כנפרדות, או כאחדות שקרית, ואז אתה נצמד אליה, ואז אתה אומר זה דפק לי את החיים, אבל לא דפק לך את החיים, החיים שלך דפוקים גם קודם, ועכשיו נדפקו את זה. עכשיו אתה מכיר בנו יותר. כן. אתה, בגלל שאתה לא מספיק בסדר, לכן אתה אומר, עכשיו, עכשיו בוא ניקח את זה לפנימי יותר, בן אדם אומר, אם המציאות כל כך טובה, איך זה שרע לי? תשובה, במציאות יש אפשרות לפרש לטוב, אפשרות לפרש לרע, ולכן יש לך גם רע, אבל המציאות היא רק טובה. כאילו מגלגלים את האחריות חזרה עליך, אומר לך, אתה זה שאחראי. אוקיי, זה הבנו? ראיתם שזה תהליכים שהם מקבילים אחד לשני. אוקיי, ואם יקשה לך, תמשיך. תתחבר. בסוף אתה תראה, עכשיו מה שיפה בסיפור זה עוד דבר שיפה פה, שבעצם אנחנו רואים איך רבי נחמן היה לומד תורה. כשרבי נחמן היה יושב בבית כנסת, הורים, ואתה רוצה, ויגד יעקב לרחל כי אחי אבי יהוא וכי בן רבקה. עכשיו רבי נחמן אומר, מה אכפת לי שיעקב אמר לרחל שהוא אח של אבא שלה ושהוא הבן של רבקה? מה זה משנה לך? מה זה מעניין? אז רבי נחמן שהוא היה קורא את הטקסט, הוא היה רגע רגע, יעקב הכוונה השכל, שהוא אמר לרחל הכוונה ללמדן, שאחי אבי יהוא הכוונה שם המוות, ובן רבקה הוא שם החיים, ודרך זה, כאילו כך הוא בעצם היה לומד את הספר. כשאתה נגיד רואה חדשות, אתה אומר, זה שפך על זה מים. מה זה מים שזה שפך על זה מים? אז אתה אומר, לא, זה שפך על זה מים, הכוונה שיש כוח כזה וכוח כזה, והכוח הזה אומר ככה, והכוח הזה פרץ את הגבולות. יש שכלים בדבר, אתה לא רואה את החיצוני, אתה רואה את הפנימי שבדבר. הלאה, מי יקשה לך? עוד ג' ואם יקשה לך, אם התנא היה צדיק גמור, איך בא הדבר, איך בא זה הדבר, שאומר תורתו שיכול לסבול שני משמעות. משמעותו, דהיינו צדיקים ילכו בם, ומשמעות להיפוך, דהיינו, ופושעים יקשלו בם. עכשיו, אז מה הייתה השאלה של רבי נחמן? אז קודם כל תסתכלו, איך זה התחיל? בואו תראו את הכרונולוגיה. רבי נחמן אמר ככה, למה אנשים חולקים על צדיקים? כי הם לומדים את התורה לא לשם שמיים. עכשיו, מה זה אומר לומדים את התורה לא לשם שמיים? זאת אומרת, הם מפרשים את התורה בפירושים לא נכונים, אז הם מתחילים לחלוק על הצדיק, אומרים הצדיק לא בסדר, במקום שהם יודעים שהם לא בסדר, אם הוא לא בסדר. עכשיו, ואז רבי נחמן, וזה היה באות א', עכשיו באות ב', רבי נחמן שאל שאלה, אם באמת הצדיק הזה כל כך בסדר, אז זה שאני קורא את הספר שלו, זה לא עוזר לי. תשובה, בספר שלו יש גם סם חיים וגם סם המוות, ואתה כרגע שותה את סם המוות. אתה הפושע שנכשל, יש את הצדיק שמצליח, ואתה הפושע שנכשל. נתנו לך נוסחה שאו שהיא תהרוס לך את החיים, או שהיא תסדר לך אותם. הבשורה הטובה היא שאם תצליח לך להרוס על עצמך את החיים עד הסוף, זה גם יסדר לך אותם. אבל הבן אדם לא מבין את זה. התחלה זה הסוף, הסוף זה התחלה. הבן אדם לא מבין את זה. אז הכוונה היא, הצדיק מוצא עצות, איך למצוא את הטוב שם בכל דבר. הרשע שהוא מחפש רע, אומר, הנה, עכשיו יש לי הוכחה שהכל רע. אבל אם הוא באמת היה מבין שהכל רע, אז גם היה לו טוב. הוא לא באמת מבין שהכל רע. הוא כאילו משתמש. מה שאני בא להגיד, שגם שהוא פושע, אם הוא היה באמת הולך עם הפשע שלו עד הסוף, גם היה מסתדר לו. עכשיו, רבי נחמן שאל שאלה נוספת. כאילו, תהליך על תהליך. עכשיו הוא שאל שאלה נוספת. הוא אומר, רגע, מה אתה אומר לי? שהסיבה שהמציאות שרע לי, אתה אומר, זה לא שהמציאות רעה. אתה אומר, יש במציאות פירוש טוב, פירוש רע, ואני זה שמפרש את זה לרע. אז רבי נחמן אומר, רגע, אבל אם התנא היה צדיק גמור, אם באמת אלוהים הוא רק טוב,
איך יכול להיות שהוא בכלל אומר דבר שיש לו פירוש רע? רבי נחמן אומר כאילו, אני מוכן לקבל את זה שתגלגל את האחריות עליו, ותגיד, אתה יודע למה רע לך? שאתה בוחר לפרש את המציאות בצורה רע. אבל רבי נחמן אומר, רגע, אבל זה לא פתר לנו את השאלה. אבל איך בכלל יש פירוש רע? אם באמת הכל טוב, אז איך יש אפילו פירוש רע? כאילו, כי רבי נחמן כאילו הסיר אחריות מאלוהים, גלגל את האחריות אליך, אמר לך, זה לא רע, זה טוב, הפירוש הוא רע. אתה בוחר לבדוק את הפירוש הרע, להתחבר לפירוש הרע. ואז רבי נחמן אומר, יש פה שאלה פנימית. כי מה בעצם אמרת? אמרת, אלוהים לא עושה רע. אלוהים עושה דברים טובים שאפשר לפרש אותם לרע. אתה זה שבוחר לפרש לרע. רבי נחמן אומר, רגע, אבל זה לא פתר את אלוהים מעונש. למה? כי עדיין, איך זה שאלוהים עושה דבר עם פירוש רע? הרי אם הוא מושלם, הוא צריך שאפילו פירוש רע לא יהיה לו. הרי אם הוא כל כך חכם, מה, הוא לא יכול להגיד לי משהו שלא יהיה לו שום פירוש רע? הוא לא יכול לעשות משהו שאני לא יוכל אפילו לפרש אותו לרע? אתם רואים כאילו, אתם רואים כאילו את המשחק, כאילו יש הוא עשה רע, יש הוא עשה טוב שאתה פירשת אותו לרע, ויש אתה אומר, רגע, אבל אם הוא כל כך טוב, אז איך יש אפילו פירוש של רע? אתה רוצה אתה לקרוא? תקרא. אבל, תקרא מההתחלה, עוד ג' אוקיי. ואם יקשה לך, אם התנא היה צדיק גמור, איך בא זה הדבר שאומר תורתו שיכול לסבול שני משמעות? משמעות טוב, דהיינו צדיקים ילכו בה, ומשמעות ההיפוך, דהיינו הפושעים ייכשלו בה. ומה, ראית? אתה רואה שזה כתוב? כן. כתוב. אוקיי, עכשיו תסתכלו, עכשיו זה בוש. תגיד שאנחנו קוראים את הטקסט הזה, אז אנשים הדתיים, אלה שכן מבינים את מה שכתוב בטקסט, אז הם מפרשים, אם התנא, מי זה תנא? ההוא שכתב את המשנה, אם הוא היה צדיק גמור, אז איך הוא כתב שאפשר לפרש לטוב ולרע? זה הפירוש, זה נקרא ללמוד תורה שבעל פה לא לשם שמיים. קוראים את זה, מבינים רק את הפשט. גם את זה בקושי מבינים, אלה שמבינים, זה מה שמבינים במקסימום. אבל אם אתה קצת מגדיל ראש, אתה אומר, רגע, יש פה תהליך, שרבי נחמן אומר, אם התנא היה צדיק גמור, זאת אומרת, אם X הוא צדיק גמור, אז איך ממנו יוצא תהליך של פירוש טוב, פירוש רע. עכשיו, זה לא מדובר על התנא, אין לנו שום עניין עם התנא שלך, אנחנו מדברים על המציאות. אם המציאות היא כל כך טובה, איך יש אפילו פירוש רע? אתם רואים, אפילו כשלומדים את זה, אפשר לפרש את זה רק בלבוש החיצוני, אפשר לפרש את זה בפנימי. אוקיי. זה אגב עולה תשובה לך, אני חושב. אוקיי, אבל... אבל דה, שהתנא היה צדיק גמור. אבל דה. אבל דה. מה זאת אומרת דה? תדע לך, בלי נימוק, בלי טיעונים. דה, ככה זה. אוקיי. שהתנא היה צדיק גמור. ותורתו זכה מבלי פסולת, ומה שנראה בה משמעות ארמוניות, זה כי כל העולם מקבלים פרנסתם משמאלה, כמו שכתוב, משמאלה עושר וכבוד, ובשביל זה נפל התנא בשעת אמירת תורתו לאיזה שגיאה דקה כחוט השערה, לבחינת שמאלה, כדי שעל ידי זו בחינת שמאלה יקבל שפע ופרנסתו לעולם, ולהמשיך להם עושר וכבוד, כמו שכתוב, משמאלה עושר וכבוד, אבל מצד התנא אין נפתל ועיקש. יפה. זו רבי נחמן אומר, דע לך שהתנא היה צדיק גמור. אתה צריך להבין שהמציאות היא בסדר גמור. צדיק גמור, ותורתו זכה מבלי פסולת, והמציאות היא רק טובה בלי שום רע. ומה שנראה שיש בה משמעות ארמומיות, רבי נחמן אומר, לא למה היא רעה. למה נראה לך שיש אפשרות לפרש את זה לרעה? אתה יודע למה? למה זה ככה? למה? כי כל העולם מקבלים את פרנסתם משמאלה. מה זאת אומרת? יש שני כוחות, ימין ושמאל, ואנשים מקבלים את הפרנסה מצד שמאל. מה זאת אומרת מצד שמאל? בשביל זה, רבי נחמן אומר, ובגלל זה התנא נפל בשעת אמירת תורתו לשגיאה דקה כחוט השערה, לבחינת שמאלה, כדי שעל ידי בחינת שמאלה יקבל שפע פרנסתו להמשיך למושר וכבוד, כמו שכתוב משמאלה עושר וכבוד. עכשיו תראו איך זה עובד בזה, אתם יכולים לפתוח דיבה? תסתכלו, תראו איך זה עובד, תראו. מה, אני עכשיו אפרש לכם את הפירוש הפשוט של מה שכתוב פה, למרות שרוב האנשים כבר הבינו את הפירוש הפנימי, אבל בואו קודם לפרש את הפירוש הפשוט. רבי נחמן אומר, אתה יודע למה צדיקים טועים, למה הם מפרשים את התורה שלהם בצורה שתוכל לפרש לרע?
כדי שאוכל להיות לך כסף בבנק. מה, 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 אתה עשה בעת, רבי אמרת, אומר, טוב, תראה, אם זה בשביל שיהיה לי כסף בבנק, אין לי בעת, עשה כמה טעות שהוא רוצה. עכשיו תסתכלו, כי מה רבי נחמן אומר? כל העולם מקבלים את פרנסתם משמאלה. יש דבר שנקרא בימינו עושר משהו, אורך חיים בימינה, ובשמאלה עושר וכבוד. כתוב על התורה אורך חיים בימינה, בצד ימין שלה יש אורך חיים, ובשמאלה עושר יש עושר וכבוד. זאת אומרת שעושר וכבוד מגיע מצד שמאל. רבי נחמן אומר, בשביל זה הצדיק נפל בשעת תורתו לשגיאה דקה כחוט השערה לבחינת שמאלה. מה זאת אומרת שמאלה? שמאלה כוונה טומאה. רבי נחמן אומר, אתה יודע למה הצדיק בדברי תורה שלו יש פירוש של טומאה? כדי שעל ידי זה תוכל לקבל שפע ופרנסה בשביל שיהיה לך עושר וכבוד. זאת אומרת, איך יהיה לך עושר וכבוד? נכון שאתה רוצה כסף? נכון שאתה רוצה עושר וכבוד? איך יסדרו לך? אז הצדיק היה חייב לטעות קצת לבחינת שמאלה לזה, כדי שאוכל להיות עושר וכבוד. זה, אבל מצד התנה אין הפתל ועיקש, אבל התנה עצמו הוא אין לו שום קשר לפירושים הרעים שלך. עכשיו, זה הפירוש הפשוט. עוד פעם, הפירוש הפשוט של מה שכתוב פה, ושרבי נחמן אומר, הסיבה שבגללה התנה, כשהוא אומר דברי תורה, הוא מביא את זה במשמעות שאתה יכול לפרש את זה גם לרע, זה כדי שלעולם יהיה שפע פרנסה, עושר וכבוד. זה מה שכתוב. עכשיו, זה נשמע הגיוני. אתה אומר, תראה, אנחנו צריכים עושר וכבוד. אז גלגלו את האחרות על הצדיק, אמרו לו, תתאה קצת, ואז על ידי זה יהיה עושר וכבוד. אבל מה הפירוש הפנימי של הדבר הזה? אתה באמת חושב שהצדיק אכפת לי בין עושר וכבוד? כן, אכפת לו. באמת אכפת לו? לא יודע. אכפת לו. עכשיו, מה הפירוש הפשוט? הפירוש הכוונה הוא שכדי שיהיה קיום לדבר, כדי שיהיה עושר וכבוד, כדי שיהיה עושר זה חיצוניות וכבוד, זה גם חיצוניות, בשביל זה חייב שיהיה קצת טעות. כי אם לא יהיה שום יחס, אם לא יהיה שום טעות, לא יהיה אפשרות שתהיה קיים בכלל. כל העולם הזה נקרא עושר וכבוד. אבל מצד התנה, אין נפתל ויקה. זאת אומרת, מצד שורש המציאות, אין שום רע. אבל מה לעשות שכדי שתוכל להיות קיים, צריך שיהיה גם קצת רע. אוקיי. ראיתם זה, מה שיפה פעם, אני מראה לכם, זה תהליכים, כל תהליך זה כמו השתקפות, זה כמו לדוגמה. נגיד, הנה, עכשיו ניקח, עכשיו אני אתן דוגמה, וזה עצמו יהיה דוגמה אדומה. נגיד שיש, איך קוראים לזה? מנהרה, ורוצים לעשות אור בפנים. איך אפשר לעשות אור בפנים בלי לשים אש או משהו? מה עושים? נו, מה עושים? מראות. עם מראות, נכון, לוקחים מראה. אנחנו מתחילים לעשות מראות, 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 עד שהאור מגיע פנימה. עכשיו, זאת אומרת שכל אור הוא השתקפות של האור החיצוני. יפה. היה פעם משל כזה משהו. זה לא מהרה של הפתאום? כן, יש מוצאים. זה לא משל הפתאום, זה משהו אחר. היה סרט כזה. היה משהו בסגנון. היה משהו בסגנון. ברור שהיה משהו בסגנון. עכשיו, אבל אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה. עכשיו דוגמה נוספת. נגיד לדוגמה, נגיד... עכשיו נגיד דוגמה נוספת, נגיד שאנחנו שמים מראה, נגיד שאנחנו שמים מראה לפה, אז מראה שם, מראה שם, מראה שם, מראה שם, עכשיו בסוף שהוא יראה, זה כמו משחק טלפון שבוך, הוא בכלל ראה משהו אחר מה שהיה בהתחלה. אבל באמת בהתחלה, כי כל פעם השתנה קצת, התעקם קצת בזווית, עד שבסוף ינצא משהו אחר, אבל בעיקרון יש תקפויות. עכשיו נגיד שבן אדם קורא ספר ליקוטי מוהר"ן, או שהוא רואה קוסטה נשפך, לא משנה, כל דבר, זה השתקפות, של השתקפות, של השתקפות, של השתקפות, של השתקפות, של השתקפות, של השתקפות של הראשון. וכל הדברים הם השתקפות של הראשון. עכשיו, מה שיפה פה בספר, נגיד זה, שהוא לוקח תהליך חיצוני, ומראה לך מה ההשתקפות הפנימית, ומה ההשתקפות הפנימית, מה ההשתקפות הפנימית, עד שאתה מגיע לראשון בשרשרת. אני קצת, יש לי קצת קושי עליי. שאתה אומר על הראשון, אני לא מבין, כאילו. אתה מדבר על משהו... בוא תסדם את זה יותר לך, תגיד, יש לך קושייה על עצמך. על עצמי, יש לי קושייה על עצמי. העניין הוא בסדר, הקושייה היא עליך. לא, לא, הקושייה היא עליך. אוקיי, מה הקושייה עליך? אני לא מבין איך... כשאתה אומר הראשון, כאילו, איך זה השתקפות עם הראשון? אחד. משהו כזה, אני לא יודע אפילו... זאת אומרת, אם הוא אחד, איך יש לו הרבה השתקפויות שונות? חלק מהשאלה. חלק מהן, כן. איך אתה יכול להגיד את הדבר... איך אפשר לפרש את זה שזה לא הוא? זאת בעצם השאלה, זה מה שכתוב פה. אני
אז התשובה היא פשוטה, התשובה היא פשוטה. מצד האמת אין שום השתקפות. מצד האמת, מה שאמרו לך בטלפון השבור, בסוף זה מה שאמרו בהתחלה. זאת אומרת, מה זה שאמרו בהתחלה? אבל אני שמעתי שבהתחלה הוא אמר משהו אחר. תקשיב, כדי שיהיה משחק, אז עשו שתחשוב שהוא אמר משהו אחר, אבל באמת הוא אמר את אותו דבר. הבנת? בערך. אז זה רק בשביל המשחק. נניח. בשבילך שיהיה לך משחק. יש לנו שיהיה לך מה לשאול. אוקיי, ועל זה צריך, תמשיך. ועל זה צריך הלמדן לידע קודם לימודו, שבשעה שיושב ללמוד, הצדיק שבגן עדן ציית לקלט, כמו שכתוב, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך. וזה... יפה, רגע, תעצור, תעצור. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, לכן בן אדם, בשעה שהוא יושב ללמוד, מה זאת אומרת בשעה שהוא יושב ללמוד? ברגע שאתה מתחיל להסתובב בכדור הארץ, שזה אומר 24 שעות ביום, אתה צריך לדעת שהצדיק שבגן עדן מציית לקולך, מקשיב, מציית זה שומע, את הקול שלך. זאת אומרת, תדע לך שמישהו מקשיב למה שאתה מדבר פה. כאילו, דע לך שיש, או באנלוגיה של זה, תדע לך שיש איזה, שזה לא סתם מה שקורה פה, יש איזה תהליך פנימי שהוא משתקף עליך דרך כל התהליכים. עכשיו, בוא אני אקרא, בסוף תורה ג' כי עכשיו, מה שעכשיו רבי נחמן עושה, מה שתראו ברבי נחמן, יש עוד דבר מעניין. יש אצל רבי נחמן כמה תהליכים. בספר עצמו, הספר עצמו כתוב בצורה כזאת. שיש דברים שהוא מביא שכל חדש, ויש דברים שלפי השכל החדש הוא מסביר פסוקים קיימים. עוד פעם, יש, נגיד רבי נחמן אומר, אני אסביר לך תהליך, ואז הוא מסביר לך איזה תהליך. ורבי נחמן אומר, עכשיו, אחרי שהסברתי לך את התהליך, עכשיו אני אסביר לך לפי זה את הסיפור שם ושם. אז מה שעכשיו בפסקאות הבאות, רבי נחמן אומר, וזה, ויהי כי שמואל לבן את שם יעקב בן אחותו. זאת אומרת, עכשיו רבי נחמן אומר, על פי מה שהסברתי לך קודם, עכשיו אני אסביר לך את התהליך השני. אבל עיקר הפוקוס הוא על מה שהוא הסביר קודם, כי עכשיו הוא יכול לפי זה להסביר כל מה שהוא רוצה, הוא יכול להסביר לך. הוא יכול עכשיו להסביר לך לפי זה את זה, ולפי זה את הסיפור ההוא, ואת כל הסיפורים הוא יכול להסביר לך לפי מה שהוא אמר קודם. איך הדוגמאות? איך הוא מתבטא שם הרעיון? נכון, עכשיו, אבל אף על פי כן חשוב לקרוא גם את כמו הספר... מאוד סיבה, כי לפעמים בדוגמות הוא מוסיף עוד שכל. כי לפעמים כשהוא מסביר את הלבוש, כשהוא אומר לך, ועכשיו אני אסביר לך לפי ההקדמה הזאת את הדבר הזה וזה, הוא פתאום מוסיף לך עוד שכל שהוא לא הוסיף אותו קודם. אז בוא אני אבל נדלג על זה. אז... לא נדלג, בוא כי אפשר לזה, כי אני רוצה לקצר, מה שאני יכול לשמים. אבל אנחנו אומרים, תלמיד חכם שד יהודי, אני קורא לפני עוד דלת, אבל תלמיד חכם שד יהודי, אינו רואה את כל אלה, והוא לא שומע את שם הבן אחותו. ויאמר לו, אחי אתה. מה זאת אומרת? כי מסופר שכשיעקב פגש את לבן, אז יעקב בא ואמר לו, תקשיב, אני צדיק. אבל כתוב שלבן אמר לו, אחי אתה, אחי אתה. כאילו, מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, הבן אדם, גם שמסבירים לו את זה, הוא לא שומע. הוא אומר, לא, לא, עזוב, אני לא מבין מה אתה אומר, אני יודע, אתה נוכל כמוני. כאילו, מנסים להסביר לו, תקשיב, הצדיק לא כמוך, הוא צדיק, אתה הפושע. מחמה אתה מבלבל את המוח שהוא צדיק, איזה צדיק, אפילו לא שומע מה אמרת, הוא אומר, טוב, טוב, נכון, הבנתי, הוא פושע. אתה מבין? אתה בא להסביר למישהו שאתה בסדר, אתה מסביר לו, תקשיב, אני בסדר, זה אתה מפרש לא נכון. הוא אומר, נכון, נכון, הבנתי שאתה לא בסדר. כי הוא לא שמע, כי הוא כל כך לא בסדר. הוא כל כך לא בסדר, שהוא לא מסוגל לדמיין שיש מישהו בסדר, ואז שאתה אומר לו, אני בסדר, אז הוא שומע שאמרת לו שאתה לא בסדר, שאמרת לו שאתה לא בסדר. עכשיו, איפה היה דוגמה כזאת בהפסקה? הוא הביא לי ספר, רואים שאני כתבתי אותו אפילו, והייתה שם טעות כתיב בזה, במקום איפה שהיה כתוב יותר, איפה שכתוב יותר, היה צריך להיות כתוב פחות. עכשיו, שאני קראתי את הטקסט הזה פעם ראשונה, לא הבנתי מה הוא לא מבין. כאילו זה היה כל כך ברור, ההיגיון, שלא ראיתי שכתוב את המילה, כאילו לא ראיתי שכתוב את המילה, היה כתוב שבן אדם חושב, היה כתוב שמה שבן אדם חושב שהרע יותר טוב מהטוב. עכשיו, זה לא היה לי הגיוני, אז לא ראיתי שכתוב יותר, ראיתי כאילו קראתי, אבל קראתי בראש, כאילו קראתי יותר, אבל קראתי שכתוב פחות. כאילו לא היה לי הגיוני, ואז הוא אומר לי, לא, לא, תסתכל בו, אתה רואה את המילה, תסתכל. כתוב הפוך.
אז אמרתי לא נכון, אז אמרתי לא נכון, טעות כתיב, טעות כתיב. על מה אני בא להגיד? לפעמים הבן אדם שהוא לא רואה את הפירוש, אז הוא לא מצליח להבין מה אמרת לו, אז הוא חושב שהסברת לו הפוך מה שהסברת לו. אני הבנתי, נראה לי את ההיפוך, שזה לא הבנתי למה הוא לא הבין. לא, בגלל מה שכתוב, כי הוא נצמד למילים. כן. זה, מה שאני בא להגיד, מה באתי לומר בזה? באתי לומר בזה שכשאתה מסביר את זה לבן אדם, אתה אומר, תקשיב, אלוהים הוא בסדר, והוא זה וזה וזה וזה, הוא אומר לך, טוב, טוב, הבנתי שגם אלוהים הוא לא בסדר, אבל למה? כי הוא לא מסוגל לדמיין שמישהו בסדר, לכן כל מה שאתה מסביר לו שמישהו אחר בסדר, הוא רואה את זה, כאילו הוא גם, כי גם כשאתה מסביר לו, תקשיב, המציאות היא בסדר, גם בזה עצמו יש שם חיים ושם המוות. כי הוא אומר, רגע, אם זה רק טוב, אז זה גם חיסרון, נגיד. ורגע, אם הכל אחד, זה גם חיסרון. אבל אין מה לעשות, עכשיו הוא כל כך בחיסרון, שכל דבר שאומרים לו הוא מפרש את זה בחיסרון. אפשר לשאול שאלה על העניין הזה של ההרמוניות, והרי כתוב שבעצם יעקב אמר לרחל, ורחל רצה בעצם לאביה. כן. רצה. אוקיי. וזה מה שהיא זכרה, היא זכרה את מה שהוא אמר לה שהוא אח של אביה, ולא את העניין הזה. זאת אומרת, זה מה שהיא בעצם סיפרה לאבא שלה, רחל. נניח. הייתה מתווכת. זה מה שכתוב. נו, אוקיי. אז דווקא פה הוא אומר שבעצם בהרמומיות מוצאים יותר פתחים, זאת אומרת, יש יותר, זה גם מזרז את העניינים, זאת אומרת, שהיא רצה דווקא בזה שהיא שמעה רק את הזה, את מדברת על הפסקה הקודמת. מה את רוצה לשאול? מה את רוצה להתבונן? שיש הרגשה שרבי נחמן בעצם אומר שאפילו הרע, ויכול מה שאנחנו רואים כרע, הוא טוב, הוא מצוין. כי הוא בעצם קידם דווקא זה שככה ראו את זה, וראו אותו כרמובי, אני מבין מה את אומרת. אני מבין מה את אומרת, אבל זה פירוש שלך למה שכתוב, כי זה לא כתוב. זה נחמד. אז אני מנסה להבין למה הוא מתכוון כשאומר... הוא אמר את זה במובן הנגטיבי. כשהוא אומר, יש שנייה, אז יש פה משהו שהוא אומר... זה קודם כתוב. אתה רוצה לתגיד יש לו פתחים. רגע, למה במובן הנגטיבי? הרי מה בעצם יעקב רוצה להשיג? למה הוא בעצם בא לרחל ככה? אני רוצה להגיד לך, אחד הדברים שהכי פחות מעניינים פה עכשיו, אותי, זה מה היה עם יעקב ורחל. זה באמת לא משנה. מבחינתי כתוב הפוך. כתוב שהוא אמר לה, אני רבקה, אני, אמא שלי זה רבקה, ודוד שלי זה יהושע. לא משנה. זה לא משנה בכלל. זה סתם, הוא לקח את הסיפור ומנסה להסביר לך משהו. אבל בדיוק... אני אין לי מושג, אני לא יודע מה היה שם. מבחינתי זה לא קרה מעולם. לא, הוא מנסה, תנסי להבין את הרעיון של הדבר. לא אכפת לי מיעקב ורחל. יעקב ורחל לא מעניינים. לא מעניינים בכלל. יעקב ורחל זה רק דרך להעביר מסר. אז לא מעניין מה יעקב ורחל, מה היה ביניהם, למרות שזה מעניין. לא, אני מנסה להבין מה הייתה התכלית, למה יעקב בעצם לכתחילה אמר את ה... אבל תקשיבי. כן. כשאת שואלת, אני מנסה להבין את התכלית, למה יעקב אמר מלכתחילה. כשאת אומרת למה יעקב אמר מלכתחילה, על איזה יעקב את מדברת? על יעקב בתנך. לא, על יעקב הצדיק, למה מלכתחילה, אז תדברי את מה שאת רוצה. כשאני אומרת משהו, נגיד. רגע, תשאלי את מה שאת רוצה, תשאלי את יעקב, יעקב לא מעניין. נגיד יש שני קווים, יש את קו שמאל וקו ימין, אוקיי? נחלק את זה ככה, יש את העניין של שם החיים ושם המוות, אוקיי? יש את העניין של הרומיות והפושים ואת העניין של הצדיק. אוקיי. עכשיו הוא מלכתחילה, הצדיק, צדיק אמור, הלך בשני הקווים. הלך בשני הקווים. לא, נתן את שני הקווים. לא, הוא נתן. את רואה שהוא נתן את שני הקווים. הוא לא נתן שום קו, הוא נשאר בשלו, הוא נשאר צדיק. אצלו אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. הוא צדיק, הוא היה צדיק, נשאר צדיק. גם צדיק. או לא השתנה. אצלך אית שיש שניים. פה זה מזכיר לי מאוד גם כן, לפני כן, תראה גם שאתה אומר, כל פעם תרוס המחדל את כל הפרצות שלי בפרצות. שהמחדל את חשבתי מנגימל. מה יש לסמכת? יפה, אז אתה צריך להגיע למצב שלא משנה מה אומרים לך, אתה אומר עכשיו אני מבין את תורה סמכתת, סמכתת, סמכתת מבהב לי. זה כולם, זה אותו דבר, זה אותו אחד, זה לא משנה. מה את אומרת? את הבנת? מה?
את רוצה לשאול שאלה? שכחת. כן, לא, אני לא שכחתי. תשאלי. אני לא שכחתי. אם לא שכחת השאלה, זה לא סימן טוב. דברי. מה? זה לא בסדר. לא בפורום הזה. לא. טוב, עכשיו, אוקיי. אז ויאמר לו, אחי אתה, שלבן חושב ואומר שגם אתה לא אמר תורתו אלא ברמיות, ואין בה שום צד קשרות, וחושב שהוא אחיו ברמאות שכולו רמאות, ואינו רוצה לחזור בתשובה ודובר על צדיק עתק בגאווה ובוז. זאת אומרת, הוא לא, בגלל שהוא מושחת, הוא לא מבין שהצדיק לא מושחת, ולכן, כשהצדיק מסביר לו את עצמו, הוא אומר לו, אני קולט שאתה מושחת. כאילו, הוא חושב שהצדיק מנסה להסביר לו שהוא צדיק, והוא אומר לו, אני רואה כמה אתה שקרן. שמצד האמת, גם זה נכון. גם זה נכון. כי מצד האמת, זה הוכחה שהצדיק כל כך שקרן, שהוא עושה... אבל מצד שני, הצדיק, זאת אומרת, ברגע שאתה מנסה להסביר לבן אדם שאתה בסדר, אז הוא בעצם לוקח, הוא בעצם מאשים אותך במה שהסברת לו שאתה בסדר. הוא כאילו, אתה מסביר לו, תקשיב, אני חייב שיהיה גם רע. הוא אומר לך, כן, אבל הוא אומר לך, זה שאתה חייב שיהיה גם רע, זה עצמו לא בסדר. עכשיו, למה? כי הוא לא בסדר. הוא לא מבין מה רצו להגיד לו. הוא אומר שמבחינה אובייקטיבית, הוא כן מבין, באמת בשלם זה כן נכון. הבנו? הדברים בקיצור מורכבים ומסובכים. הלאה. עוד ד', מי קורא? אני אקרא. למה זה טוב שאני קורא? כי אז אני יכול לדלג, ולא שמים לב. אוקיי, ודא. שזה מכוון מעת השם יתברך. עכשיו, איך התחיל כל התורה הזאת? רבי נחמן אומר, זה שצדיק, על פי הרוב, הלומדים חולקים על הצדיקים, ודוברים על הצדיק עתק בגאווה ובוז, זה מכוון גדול מעת השם יתברך. יש בזה סיבה גדולה למה הצדיק, למה הלמדן חולק על הצדיק. אבל רבי נחמן עדיין עוד לא הסביר לנו מה זה נותן להשם יתברך הדבר הזה. עד עכשיו רבי נחמן הסביר לנו שכדי לתת קיום לעולם, בשביל זה הצדיק צריך לטעות, ואז אתה תוכל לפרש אותו וכו' וכו'. אבל רבי נחמן עוד למר, אבל מה זה נותן לצדיק שהוא יכול לטעות? הבנתם? עד עכשיו כל המהלך היה להסביר, אתה יודע למה הצדיק טועה? כדי שתוכל לחיות. זה הקיום שלי. בדיוק, כדי שתוכל להבין אותו, אז הוא חייב להגיד דבר שהוא מוגדר. למה הצדיק צריך את העולם? כן, אבל רבי נחמן עוד לא, אבל רבי נחמן בהתחלה אמר... רבי נחמן אמר שזה חשוב שיהיה עולם, לא? נכון, אבל הוא לא אמר למה. יפה, אז עכשיו רבי נחמן בהתחלה אמר, זה מכוון גדול מעת השם ידבר. זאת אומרת, לאלוהים זה נותן מאוד טוב שהצדיק חולק על, שהלמדן חולק על הצדיק. עכשיו, מה זה נותן לאלוהים? אז עכשיו רבי נחמן אומר, בעוד גלת, אתה יודע למה זה מכוון מעת השם ידבר? שהקדוש ברוך הוא מפיל צדיק גדול בפיו של הלמדן, היינו שהלמדן דובר עוד על הצדיק. אלוהים, המציאות, מפילה צדיק גדול בפיו של הלמדן, או במילים אחרות, המציאות גורמת לכך שאתה תאשים אותה. למה? מה יוצא למציאות מזה שהיא גורמת לך להאשים אותה? מה זה נותן למציאות? וכמובן שגם שרבי נחמן עכשיו מסביר מה זה נותן למציאות, זה מהפרספקטיבה שלך. הפרספקטיבה של המציאות היא לא צריכה שזה ייתן לה את זה. מה רבי נחמן אומר? כדי שהצדיק ייקח התורה שבעל פה, היינו השכינה מהגלות שבפה הלמדן, ומעלה אותה לשורשה מדרגה לדרגה, מתחילה לחיבוק, ואחר כך נישוק, ואחר כך זיווק, כמו שכתוב, אני חפצל את השרון וכו' וכו'. מה רבי נחמן אומר? והצדיק שנופל לתוך פה הלמדן, שהלמדן דובר עליו עתק, והוא מבין שאלה הדברים שהלמדן דובר עליו, הם צורפים אותו את זה בתורה של הפה, ומבין מאיזה הלכות נעשו הדיבורים, ומקבל אותם בשמחה, על ידי השמחה ששמח בסורים ומעלה אותם, ואז הוא מבחינת צור לבבי, ואז יש כל מיני דברים מעניינים. עכשיו, מה זה אומר? רבי נחמן אומר שיש פה שני תהליכים. רבי נחמן עד עכשיו הסביר למה האדם דובר על הצדיק עתק בגאווה ובוז. למה? כי לצדיק יש שם חיים ושם מוות, ואתה שודד שם מוות, ולכן תפרש לרע. אבל רבי נחמן עכשיו הסביר עוד תהליך. הוא אמר, תדע לך שכשאתה מאשים את הצדיק, יש גם תהליך הפוך. כמו שיש תהליך שהבן אדם לוקח את הדברים של הצדיק, מפרש אותם לרעה, יש תהליך הפוך. שהצדיק לוקח את הדברים הרעים שביזו אותו, והוא מפרש את זה לטובה. וזה הסיבה, זה מה שזה נותן לצדיק.
יש פה שני תהליכים. הצדיק אומר דבר טוב, ואתה מפרש אותו לרע. לא אתה, שכן שלך. מפרש אותו לרע. אבל אז, ואז אתה מקלל את הצדיק, אתה אומר, איזה צדיק אתה, תראה כמה אתה רע, תראה איזה, אתה טועה, אתה טועה. ואז הצדיק עכשיו עושה תהליך הפוך, הוא לוקח את מה שאתה מאשים אותו, והוא מוציא מזה את הטוב. הוא מפרש את זה לטובה. אתה לקחת את הדברים הטובים שלו ופרשת לרעה. הוא לוקח את הדברים הרעים שאמרת עליו, את הרע שלך, ומפרש את זה לטובה. בדיוק הפוך. כאילו, הוא סוג של, כאילו, לך יצא כאב ראש. הצדיק דיבר, עשה טעות, אומנם זה נתן לך לחיות, אבל עכשיו אתה סבלת כי פרשת פירושים רעים. אבל יש תהליך הפוך, שהצדיק לוקח את הדברים הרעים שלך, ומפרש אותם לטובה. איך הוא מפרש אותם לטובה? מה זה אומר? לדוגמה, לדוגמה, נגיד, אתה פותח חדשות, תלונות על המציאות. למה ככה, למה ככה תלונות? עכשיו, את מי אתם מאשימים? את הצדיק. מאשימים את המציאות, המציאות לא טובה. עכשיו, מה הם בעצם עושים? הם לוקחים תהליך ניטרלי, מפרשים אותו לרע. אפילו תהליך טוב, אלוהים רוצה לעשות לך כל כך טוב, ולטובתך הוא עושה לך את הדבר הזה, ואתה מפרש אותו לרע. אבל הצדיק שהוא שומע אותם מתלוננים, הוא מפרש את זה לטובה. הוא מבין איך כל מה שהם מקללים ומשמיצים את המציאות, איך זה בכלל השבח של המציאות. שזה מוח קרימינלי, איך הוא מצליח לקחת את מה שהם אמרו שלא טוב, והוא בכלל שמע שאמרו לו זה טוב. איך זה בא בביטוי שצדיק מפרש בצורה טובה? קודם כל נראה, אני מבין את השואל, תכף נמצא לדוגמה. לא, רבי נחמן אומר, הצדיק משכיל בחוכמתו ויודע מאיזה צירופים של, הוא רוצה דוגמה, איך הצדיק לוקח דברים של ביזויים ומפרש אותם כשבח. זה מה שהוא שאל. רבי נחמן אומר כזה דבר, הצדיק משכיל בחוכמתו ויודע מאיזה צירופים של תורה שבעל פה נעשו, אלו הצירופים שהלמדן דובר עליו, והצדיק לומד את הצירופים ועושה מהם צירוף הלכה שהיה מקודם שנתקלקל. מה רבי נחמן אומר? יש הלכה שהיא כאילו התקלקלה, ממנה יצא שכל אחר, ממנה יצא שכל אחר, שכל אחר, שכל אחר, עד שזה הגיע לשכל הסופי שאומר המציאות רעה כי. עכשיו הצדיק הוא יודע, הוא בודק, רגע, למה הוא אמר את זה כי ככה, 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 עד שהוא מגיע לראשון, אז הוא כאילו רואה את מה שיש בתוך הדבר, את הראשון. בתוכן. כן. עכשיו, שימו לב ליופי, הצדיק לומד את הצירופים ועושה מהם צירוף הלכה שהיה מקודם שנתקלקל. זאת אומרת שיש כאילו צירוף הלכה, יש כאילו איזה צירוף, איזה שכל, איזה מבנה, שהוא היה בהתחלה לא מקולקל, ואז הוא התקלקל, ואז ממנו נעשה, השתלשל שבסוף יש לך איזה בעיה, ואז הצדיק עושה את כל המהלך. אז רבי נחמן אומר שכשהצדיק עושה את זה, אז גם אלוהים עצמו נהנה. מה זאת אומרת? בעצם כל דבר רע שקורה לך, אפשר להגיד שהוא רע, ואפשר להגיד שהוא מאוד טוב. כי טוב לא מעניין אותנו. בשביל טוב לא צריך לעשות שום דבר. אם לא תעשה שום דבר, אולי לך רע. אבל ברגע שקורה לך דבר רע, אתה יכול להגיד שזה מאוד טוב. למה זה מאוד טוב? זה כל כך טוב, עד כדי כך, שזה יכול להיראות כרע. זה יכול להיראות כרע. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה צועק על חבר שלך. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, תראה, הוא שונא אותו. אבל בן אדם יכול להגיד, תראה, הוא כל כך אוהב אותו, שהוא מעיז לצעוק עליו. כי אם הוא לא היה אוהב אותו, אז מה אתה צועק עליו? הוא יברח, הוא לא יהיה חבר שלך. אתה אומר, אני כל כך בטוח שהוא חבר שלי, והוא כל כך אוהב אותי, ואני כל כך אוהב אותו, שאני יכול להרשות לעצמי לצעוק עליו, והוא עוד יקבל את זה באהבה, הוא עוד יפרש את זה לאהבה. זאת אומרת, שאותו דבר שצעקו עליך, אתה יכול להגיד, למה הוא צעק עליי כי הוא שונא אותי? אתה יכול להגיד, לא, הוא צעק עליי כי הוא אוהב אותי. עכשיו, ואם הוא לא היה אוהב אותי, הוא לא היה צועק עליי. רק בגלל שהוא אוהב אותי, רק בגלל זה הוא צועק עליי. זאת אומרת, זה שהוא צועק עליי, זה מוכיח שהוא אוהב אותי. כאילו, איך אפשר לדעת, איך את יכולה לדעת אם מישהו אוהב אותך או לא, לדוגמה, או איך את יכולה לדעת כמה הוא אוהב אותך. אם את, לדוגמה, יכולה להרשות לעצמך לצעוק עליו, ושלא תפחדי שהוא ידחה אותך, זה סימן שאת אוהבת אותו, שהוא אוהב אותך.
והפוך, אם הוא יכול להרשות לעצמו לצרוך עלייך, והוא לא מפחד שאת תתחיל אותו, זה סימן שהוא אוהב אותך, אתה מבינה? כאילו, כי יש נגיד זוגיות, שבה כל אחד הולך על קצות האצבעות לא לעשות שום טעות. זאת אומרת, הם לא באמת אוהבים. הם כאילו חיים זה לצד זה, רק חכה מתי תעשה איזה טעות, אפשר מחסלים אותך. דמי. כן, זה כאילו זה, עכשיו אתה אומר, תראה איזה זוגיות טובה, הם לא רבים, הם לא, אין ביניהם שום מריבות, הם לא, אין להם חיכוכים, אין להם כלום. כלומר, זה לא זוגיות טובה, אם הם לא מסוגלים לריב, כנראה שלא, כנראה שהם לא אוהבים אחד את השני. איך הם מפרדים אחד את השני? זה כולל אלימות פיזית? תלוי כמה אתה אוהב. אם מישהו מרביץ לך, אם אתה עכשיו בחדר כושר, נגיד באגרוף, ושמים מולך מישהו שירביץ לך, אתה אומר, טוב מאוד, תרביץ לי, אתה אוהב אותי, תרביץ לי. הכל תלוי בהקשר. תלוי למה זה היה, מה קרה. נגיד שאתה, נגיד אבא מרביץ לילד שלו. תלוי בזה, תלוי למה. אם הוא הרביץ עליו כדי להוציא עליו את הצבים, או שהוא הרביץ מסיבה אחרת. הכל תלוי בהקשר. אני לא, אין בזה, זה לא כללי, הכל תלוי בהקשר. אבל מה שאני מנסה לומר, שאת אותו דבר של שנאה, אתה יכול לפרש אותו כאקט של שנאה, ואתה יכול לפרש אותו כאקט של אהבה. שאלה, איך אתה בוחר להסתכל עליו? עכשיו, בוא נראה פה עוד משהו. יש עוד איזה דוגמה לזה, יש תוכנית של חי צומח דומם, ומישהו קורא לחבר שלו, יא זבל, ואז מתעצבן, מה זבל, אתה רוצה להסתבך איתי? הוא אומר, לא, זבל זה זהב, ואז כאילו... יש פה בקיצור, אחר כך רבי נחמן מסביר פה עוד דברים, הוא מסביר אחר כך התנה, עיקר לימודו הוא תמיד לשמה. שימו לב שכבר רבי נחמן הסתיים קצת, הוא אומר, עיקר לימודו, לא כל לימודו, עיקר לימודו, למרות שכל ההסתייגויות זה מהצד שלך, כי מהצד של המוחלט אין הבדל בין עיקר, אוקיי. עיקר לימודו זה תמיד לשמה, ומחמת שצריך להמשיך חיות גשמי לעולם, מפילים אותו ללימוד שלא לשמה. ואז נוטלים ממנו לימוד מבחינת לשמה, והוא קופץ מלשמה ללא לשמה. ומחמת קדושתו ופרישותו, הוא חוזר וקופץ משלא לשמה לכן לשמה. כי זאת הבחינה אצלו היא כמו גשר של דונג, שאין יכולים לעמוד עליו. גשר שמה? גשר של דונג. גשר של שערה. של שערה. רבי נחמן אומר, הצדיק, הוא מסתובב פה בכדור הארץ, כמו בן אדם שהולך על גשר של דונג. מה זאת אומרת? אתה יכול ללכת על גשר של דונג? אתה יכול, כי אתה לא יכול, אתה כאילו, אתה יכול רק לגוע ול... נגיד שאורים לך, נגיד, שלולית, נגיד, תעבור מעל השלולית, עכשיו אתה לא יכול לדרוך על השלולית, אתה כאילו יכול רק לתת איזה... ריחוף וצד שני. רבי נחמן אומר, הקשר של הצדיק עם מה שקורה איתך פה הוא בדיוק כמו מישהו שעומד על גשר של מים. של דונג. כן, אז אתה אומר, אז אם הוא, אז אתה אומר, אז למה בכל זאת הוא צריך לעמוד על הגשר? כדי שיהיה חיות לעולם, כי אם הוא לא יהיה בגשר בכלל, אם הוא בכלל לא ידרוך, אז אין מה לדבר. לכן הוא נמצא, אבל העיקר הפוקוס שלו לא פה. וכולי, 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 אבל שסקיל, אוקיי. מה אתם אומרים? בואו נדבר על זה. עכשיו אפשר לקרוא עד סוף הזה. זה הרעיון המרכזי שיש פה בתורה הזאת, שיש פה שני תהליכים. שרבי נחמן מסביר את שני התהליכים, הוא מסביר איך הבן אדם לוקח דבר טוב ומפרש אותו לרע, ואיך הצדיק לוקח דבר רע ומפרש אותו לטוב. יאללה, מה אתם אומרים? דברו. על מה שקראנו. נו, מה אתה אומר? מה הבנת? יש... על הנושא הזה? בעניין של הפירוש כרע, עדיין משהו לא מסתדר לי, כי יש פרספקטיבה. אבל אני לא רוצה, אוקיי, טוב, תמשיך. יש פרספקטיבה שבה דברים נראים רעים, של נפרדות, שבה באמת הדברים נראים רעים. אתה יודע מה הבעיה שלך? לא. זאת אומרת, יש פרספקטיבה שבה דברים נראים רעים. תגיד, יש פרספקטיבה שלך הדברים נראים רעים. מה אתה יודע שהם נראים רעים? תגיד, אני רואה אותם רעים. אוקיי, אני... רגע, זה נכון, תדייק. איזה משפט יותר אמיתי? יש פרספקטיבה שלי הדברים נראים רעים, או יש פרספקטיבה שהדברים נראים רעים? מה יותר אמיתי עבורך? שלי. על מה יותר קל לך לחתום? אם אומרים לך, תקשיב, אחד המשפטים האלה אתה צריך לבחור, ואם לא, הורגים אותך. איזה משפט היית בוחר? יפה, אז בוא נתחיל את הדיית. אוקיי. כן, אז מה אתה אומר? יש פרספקטיבה? יש. אתה בעצם אמרת שכאילו מהמוחלטות אין בעיה, אבל מהנפרדות, בפרספקטיבה של הנפרדות, יש בעיה. ככה הבנתי. נניח.
אז זה לא... אוקיי, לי יש משהו שמפריע לי, וזה למה בכלל יש את הרע? למה יש רע? אין רע, אמרו לך. אמרו לך, יש רק פירוש של רע. למה יש פירוש? למה מהפרספקטיבה שלי זה נראה כרע? אני מפרש את זה כרע. למה? אתה רואה את זה כרע? כן. אתה רוצה את התשובה מפרספקטיבה שלך או מפרספקטיבה השנייה? מאיזה פרספקטיבה אתה רוצה אותה? הפרספקטיבה של האחד, אין שאלה למה אתה רואה את זה כרע. שלי. פרספקטיבה שלך, כן. כי אתה רע. מה זה למה אתה רואה את זה כרע? כי אתה מנובל. כתוב, נבלה, יותר גורם מנובל. אוקיי. מה זה למה אתה רואה את זה כרע? כי אתה מנובל, ולכן אתה אומר שזה רע. מה אתה רוצה, מה נעשה? זו רק הגדרה של בינתיים שהוא לא מבין את הרע. את מי אתה רוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה להשאיר את המציאות? מה? המציאות יצאה, כאילו מה זה אני? הפעם אתה מדלגל לחירות על מישהו? לא, אתה יצרת, עזוב, לא, שכח אותה. אין שותפים. מה יצרתי? תקשיב. מפרספקטיבה שלי לא יצרת. תקשיב, יש מולך מראה גדולה. כן. וגם קטנה. יש את המראות האלה שאתה כאילו עושה אותו או זום אין או זום אאוט, או שהוא מגדיל או שהוא מקטין, נגיד. או שהוא נגיד שלוש, נגיד שיש לו שלוש משולש, או שהוא מראה לך as is, או שהוא מראה לך יותר גדול, או שהוא מראה לך יותר גדול. עכשיו, כל פעם שאתה מאשים במציאות, שמה אתה מעדיף לראות? אתה מעדיף לראות במראה את הקטן. אתה אומר, תראה, הוא השם, אני השם קצת. נכון? עכשיו, אבל יש לי מראה מיוחדת, אתה מסובב עוד סיבוב, לא, לא, אתה השם הרבה יותר. אתה רוצה את האמת, שניכם השמים. קח את האחרות שלך, הוא ייקח את האחרות שלו, וזה נגמר הדיון. אם אתה תיקח את האחריות שלך ולא תגלגל אחריות על אחרים, מצבך יהיה הרבה יותר טוב. אבל הוא לא מבין במה הוא אשם. למה? אתה יודע במה הוא אשם? אני במה הוא אשם, בזה שהוא הוציא מהפה שלו את המילים, יש דברים שמתפרשים כרע. בסדר. לא, זה הוא אשם, זה אתה אשם. בגלל זה נגזרת לך לסבול. למה לא אמרת האמת? למה לא אמרת אני רואה אותם כרע? לא אמרת שום דבר, אמרת את זה. לא היית צריך להגיד את זה, לא מעניין כלום. נבחר שאמרתי כרע. ככה נבחר. אתה בטוח שנבחר? אולי לא נבחר. תגיד, אני חושב שנבחר. אולי נבחר. עוד פעם אתה משקר. מה נסגר איתך? אתה טוען שזה אני. אני טוען תקשיב, האם אתה מסוגל, האם אתה מסוגל לדבר עצוף שלושה משפטים בלי לשקר? לא משפט לשקר. גם זה. את אומרת הוא לא יודע במה הוא רע. אני מסביר לך בזה שאתה לא מדייק. עכשיו, זה לא שהוא לא מדייק בדיבור. המחשבה שלו לא מדויקת. אם המחשבה שלו הייתה מדויקת, לא הייתה לו גם את השאלה בכלל. זה הסיפור. אני לדוגמה לא מדייק. בשביל מה לדייק? מה זה ייתן? עד רבה, אם אני אדייק, יהיה ברדה גדול. לא יהיה כלום. עדיף לא לדייק. ככה יש על מה לדבר. אוקיי? אבל הוא מתלונן. עכשיו, שהוא לא מדייק, וכשאני אומר את זה, אני מדייק או לא מדייק? זה משל זה, אני מדייק. לך תדע. אני גם מדייק וגם לא מדייק. מה יותר? 100% מדייק, 100% לא מדייק. איך זה יכול להיות? שאל את עצמך. עכשיו תקשיב. כשהוא מדבר ושהוא לא מדייק, זה לא מתוך זה שהכל בסדר אצלו, והוא תראה, הוא חייב לא לדייק כדי לדבר. לא, הוא, המוח שלו לא מדויק, והוא מתאמץ בקושי לדייק. הדיבורים חושפים אותו. זה הסיפור. אתה מבין מה אני אומר? הדיבור שלך הוא אינדיקציה למה שעובר לך בראש. אתה כאילו, הראש שלך, אתה לא חושב, המחשבות לא רוצות לך מסודר. נגיד, אתה אומר, אני לא בוחר. עכשיו, לא עובר לך, אני חושב שאני לא בוחר. אתה אין לך את זה בראש, לכן אתה מוציא את זה כאוטפוט של מחויב, לא כי אפשרי. מה אתה אומר? אז מה השאלה? למה אני רואה רע? למה אתה רואה רע? כן. בוא תעצור פה, איפה לא דייקת? למה אני רואה? אמרת, למה אני רואה רע, נכון? איפה הוא לא דייק? למה אני חושב שאני רואה? למה אני חושב? אולי אתה לא רואה רע, אולי אתה רואה טוב. מה? אני לא יודע מה זה רע ומה זה אני. אז אם אתה לא יודע מה זה רע, אז למה אתה אומר שאתה רואה רע? מה נסגר איתך, תגיד לי. ברצינות. אני לא מבין את המושגים, אבל אני יודע שיש בעיה. אני מרגיש שיש בעיה. אז אתה יודע מה זה רע. רע זה בעיה? אז אתה לא יודע מה זה רע. רע זה בעיה. למה אני חווה בעיה? למה יש חוויה של בעיה? למה יש חוויה של בעיה?
למה לא? מה השאלה? למה מביא את השאלה? מה זה למה אתה חווה? למה אתה לא שואל אותי למה יש פה שולחן? יש פה שולחן, מה זה למה? למה יש פה קיר? כי אתה אומר שצדיק אמיתי הוא רק טוב. רק טוב. מה מהות השאלה? הוא רק טוב, והבעיות שלך הן גם טובות. אני לא, משהו לא מסתדר עם הרק טוב הזה. מה לא מסתדר? שאני חווה רע. עכשיו, למה אתה חווה רע? זה לא בגלל שאתה לא מאמין לצדיק. זה בגלל שאתה מאמין לעצמך. אם לא תאמין לאף אחד, תהיה צדיק. הבעיה שלך היא לא בזה שאתה לא מאמין לי שזה טוב. היא בזה שאתה מאמין לעצמך שזה רע. עכשיו, תהיה ניטרלי, תגיד, אתה בטוח שזה רע? שזה טוב? לא. אתה בטוח שזה רע? גם. אז למה אתה אומר שזה רע? תגיד, אתה לא יודע. אבל עצם זה שיש אמונה כזאת. כן, אז? אני בחרתי להאמין. אה? עובדתית, אתה מאמין שזה רע, לא? אתה לא מאמין שזה טוב. אבל מה גרם לי להאמין? זאת אומרת, גם עצם זה שאני מאמין... אתה. הוא מפצל בין המציאות לעצמו. מה אתה חושב שגרם לך להאמין? תקשיב, אתה מסבך יותר מדי, בפשיטות. שב עם עצמך, וכל מחשבה שעוברת לך בראש, תבדוק אם היא באמת או שקר. ואם אתה לא בטוח בה, אל תחשוב אותה. בזה נגמר השאלות. מה אוקיי? בוא עכשיו נעשה. אתה רוצה הפסקה? אתה רוצה הפסקה? לא יודע. אני רוצה הפסקה.